אם הייתי רוצה לשאול, הכותרת מתייחסת לדמוקרטיה ושמאל בישראל, כאשר אין דמוקרטיה ואין שמאל. ישראל קמה על בסיס של דיור אתני ועליונות אתנית, היא קמה על כל מה שמנוגד, על כל הערכים שמנוגדים לערכים של דמוקרטיה, והשיח הזה הוא פשוט שיח שקרי, אז אני לא מבין למה השתמשתם בו, אני מבין שיש דמוקרטיה ושמאל בגרמניה. את דוקטור גיזי הייתי רוצה לשאול, דלינקה קיבלה החלטה, החלטה של הגוף הפדרלי, שקמפיין החרם הוא אנטישמי, שהשיח על מדינה אחת בישראל פלסטין הוא אנטישמי, ישראל פלסטין זה אותו מקום אגב, שהשיח על ישראל פלסטין הוא מדינה אחת הוא אנטישמי, ושהמשט לעזה שבא לשבור את הסגר הלא הומני, הלא אנושי על עזה הוא אנטישמי. אני רוצה לדעת איך זה בכלל אפשרי שמפלגה, מפלגת שמאל, מקבלת החלטה כזו. זו החלטה שהיא גזענית, זו החלטה שהיא בלתי מתקבלת על הדעת. אני יודע שאתם אחר כך קיבלתם החלטה נוספת, אבל היא לא הופכת את דלינקה לגוף יותר לגיטימי בעקבות ההחלטה הזו.